ואני לא יודע עברית. אני מקבל מכתבים ממורים, ממנהלים, רוצים תשובות, אני לא יודע לקרוא ואני לא יודע לכתוב ובקושי מדבר. אבל יש פתרון, על ידי יש מזכירה, קוראים לה רותי, היא הייתה פעם מורה, החליטה להיות במקום מורה לדקדוק ועברית, לדקדוק עברית וספרות, להיות מזכירה. עכשיו, במקום ללכת אליה ולהתחיל להיות צ'ארמינג ונחמד, אמרתי לעצמי, רגע, מה הדבר הכי פוליש שאני יכול לעשות? אז באתי לחדר שלה, לא מכיר אותה, הסתכלתי עליה ועשיתי לה ככה. Oh, my love, my darling, I hunger for your touch a long, lonely time. והלכתי. רגע. שבוע אחרי זה, אני עובר את המשרד ואני רואה שיש לי את תשומת לב שלה. היא מסתכלת עליי ככה, ואני עושה לה ככה. Only you can make this world seem bright. מספיק פוליש? הלכתי, השארתי אותה ככה. פעם שלישי אני עובר, היא אומרת, תיכנס. עכשיו היא מכורה. כמו שעושים אנשים באינטרנט. תנסה את זה, חינם, עד שאתה מכור, ואז כסף, אוקיי? היא אומרת, להיכנס. אתה לני רביץ, נכון? המפקח לאנגלית, אמרתי, כן. היא אומרת לי, אתה לא יודע מה אתה עושה בשבילי. אני בא בבוקר לעבודה, לא כל כך, הכי שמחה. אתה שר לי, אתה מביא את הלב שלי למעלה, אני כל כך שמחה. אמרתי, רותי, אני כל כך שמח שאני יכול לתרום לחיים שלך. היא אומרת לי, תשאיר לי את פרנק סינטרה. אמרתי, את אוהבת פרנק סינטרה? היא אומרת, אתה יודע מה? אלוויס. אמרתי, איזה אלוויס? אלוויס היה תקופות, שנות 50, 60, ימה 50. אז אני עומד מול השולחן שלה, ואנשים במשרד, אנשים עוברים כל הזמן, ואני עושה ככה, Well, one for the money, two for the show, we get ready, go get go, but don't you. ואני הולך. איזה יופי. יום אחד היא נכנסת למשרד שלי, זה סיפור אמיתי, כתבתי את זה, היא נכנסת למשרד שלי, והיא אומרת לי, לני, תשאיר לי את, איך קוראים הזמר שהיה לפני חודש פה בארץ? טום ג'ונס. תשאיר לי טום ג'ונס. אז אמרתי, רותי, אני לא יכול. מה קרה לך? אמרתי, תסתכלי על כל המכתבים האלה. הרימה של מכתבים ממנהלים ומורים, אני לא יודע איך לענות, אני לא כותב עברית. היא אומרת לי, מה הבעיה? תן לי אותה, היא לוקחת את כל הרימה. אמרתי, רותי, את לא יודעת מה כתוב, את לא יודעת מה לכתוב, היא אומרת, אל תדאג. אני חוזר עוד שעה, בתוך שעה במשהו חוזרת, היא שמה את מכתבים על השולחן שהיא ענתה, היא נותנת לי את, היא אומרת, תחתום פה, אני חותם, תחתום פה, אני מרגיש כמו ביבי, כן, תחתום פה. אמרתי, רותי, מה כתוב פה? מה הם אמרו? מה הם רוצים? היא אומרת לי, זה לא מעניין אותך. התפקיד שלך זה לשיר לי. כל פעם שאתה מקבל מכתב, אתה מביא את זה עליי בשיר. אמרתי, רותי, תודה רבה לך, אז אני אשיר לך עכשיו טום ג'ונס. אז היא אומרת, לא, אני רוצה משהו אחר. דליה, זה סיפור אמיתי. אמרתי, מה את רוצה אותי? היא אמרה, אני חייבת להתחתן איתך. אמרתי, רותי, את יודעת שאני נשוי, אז תפסיקי את הדרווינים, אני גם מכיר את בעלך. היא אמרה לי את המילים האלה, אני לא מוותרת. אני לא רוצה לפגוע בה.
אז הטלפונים האלה, אתם זוכרים את הטלפונים, זה לא היה זה היה אשתי עולה. סיפור אמיתי, חבר, על הלב. אמרתי, אליזה, יש פה מזכירה, מאוד חמודה, היא רוצה להתחתן איתי, ואני רוצה להתייעץ איתך מה אני עושה. כי אני אף פעם לא עושה החלטות כאלה, בלי להתייעץ עם אשתי, זה לא הולך. מיד, אשתי יותר טיפשה ממני, היא אומרת לי, לך להתחתן איתה. אבל דיר באלק, אם אתה לא בבית בשעה 7, נשאר טיפש. יש כל כך הרבה טיפים בספר, איך באמת להעלות את המצב רוח על בידור, טיפשות, וכל מיני דברים האלה, ותודה רבה לכם, הייתם באמת קהל. בכרטיס הביקור שלי כתוב, מה שלומך, או מה נשמע, והתשובה הכי טוב שיכול להיות ברגע זה, כי אין רגע אחר. עכשיו, כשדליה שאלה אותי, לני, מה שלומך, אני אומר את זה לכולם. ולמה אני אומר את זה לכולם? כי מה שאנחנו מדברים ומה שאנחנו חושבים משפיע. זה משפיע על הבריאות שלנו, זה משפיע איך אנחנו נראים ואיך אנחנו מסתכלים על החיים. אז אני רוצה לשאול אתכם מה נשמע, ואני רוצה שכולכם תגידו את המשפט, תזכו את המשפט, וכל אחד ששואל אתכם מה נשמע, אתם אומרים, הכי טוב שיכול להיות ברגע זה, כי אין רגע אחר. מה נשמע? כולם ביחד? הכי טוב שיכול להיות ברגע זה, כי אין רגע אחר. שהגענו בזמן הזה, אמן.